הזמר טדי אפרו נחשב לאחד הכוכבים הגדולים של אתיופיה ושל אפריקה כולה. בערב יום העצמאות הוא פתח כאן בישראל את מסע ההופעות העולמי שלו. בראנו טגני מדווח. אלפים מבני העדה האתיופית חיכו 4 שנים לרגע הזה. እንኳን ለእስራኤል የነጻነት ቀን በሰላም አደረሳችሁ። בגיל 33 בלבד, טדי אפרו כבר הספיק להגיע למעמד של כוכב על באתיופיה ובאפריקה כולה. ולא רק בני העדה חיכו להגעתו של טדי לארץ הקודש. חלק אומרים שהוא הבוב מרלי של אתיופיה, חלק אומרים שהוא שלמה ארצי של אתיופיה. אני לא יודעת, אני פשוט אוהבת את המוזיקה שלו, והוא גם זמר מחאה מאוד גדול. የነጻነት ቀን ነው። በነጻነት ጮኻላችሁ። וואו, אני מבסוט אח שלי. מבסוט אח שלי. אחי, אנחנו כאן, אנחנו על המבט. שיריו של טדי הפכו לסמל המאבק על החירות ועל חופש הביטוי, דבר שסיבך אותו לא מעט עם השלטון. השיא היה כשנשלח לכלא באשמת מעורבות בתאונת פגע וברח, למרות שכלל לא החזיק ברישיון נהיגה, וכך בילה כמעט 2 בכלא. שיריו של טדי מושפעים מהתנ"ך. ברבים מהם מוזכרות המילים ישראל, יום הכיפורים וציון, דבר שהקנה לו לא מעט מעריצים, צעירים עצמאים לחופש ולשוויון. באתי לשמוע מוזיקה כיפית, שעושה לי טוב, ומחזירה אותי לשורשים קצת, שמראה טיפה מהתרבות שלנו. מישראל יוצא טדי לסבב הופעות בינלאומי. אלפי המעריצים שהגיעו לכבודו לגני התערוכה לא עזבו לפני שקיבלו הבטחה שבקרוב ישוב לציון עם אלבומו החדש.